אני חושבת שבהכרח צריך ללמוד את זה. כל בעל עסק, בעלת עסק, צריכים להבין שהם לא מוכרים את המוצר, הם לא מוכרים את עצמם, הם צריכים באמת להוביל את הלקוח להבנה למה הוא צריך את זה, למה עכשיו ולמה אצלנו. אז אם נלמד את זה, אז יהיה לנו את הכלים ואת הידע, יהיה לנו הרבה יותר קל. בעל עסק מוכר את עצמו הרבה פעמים. הוא המוצר. בעיקר עסקים בהתחלה. והם נורא מתביישים, מפחדים לקבל את הלא בצד השני, כי זה בעצם אומר עליהם משהו, אולי הם לא מספיק טובים. אבל ברגע שיש אמונה מאוד מאוד שלמה ולומדים את זה, שבעזרת השירות או המוצר שלי או מה שאני מוכרת, אני באמת עוזרת ללקוח בצד השני, ואני גם יודעת איך לעשות את זה, איך להראות לו את זה, אז אני לא במקום של משכנעת, ולא במקום שאני מפחדת מתחייה. כי את מגיעה עם ביטחון. ביטחון... בטוחה במוצר שלך, בטוחה במי שאת. אני יכולה מאוד להסכים עם מה שאת אומרת, אבל אני גם יוסיף על זה שזה לא רק בטוחה במוצר ובמי שאת, זה במה שהמוצר והשירות שלי יעשה לבן אדם בצד השני. איך זה יעזור לו? זו מחירה אמיתית.